עד כאן החדשות, כאן רשת ב'. כאן כל המוזיקה. בוקר טוב לכם, כאן בכל המוזיקה, אנחנו איתכם בשחרית המוזיקלית, שעה מיצירות באך, טלמן ודומיניקו סקרלטי, רבקה שמיר, העורכת ואורלי מורג מהאולפן, מאחלות לכם יום שקט, והאזנה עריבה. בוקר טוב. בוקר טוב. מה נשמע? זה רובה? בסדר? בואי, תספר לי כמה אצבעות יש לי. 1, 2, 3, 4, 5. מ-1955 הגענו מתוניס לירוחם. בוקר טוב, מה העניינים? בסדר? איך היה שבת? בסדר? איפה היית? את הסבתא? באילת. באילת? איך היה? נהנית? יופי. גדלנו פה, עם 10 נפשות, עם 43 מטר. סיימתי את היסודי פה וזהו. מכיתה א' עד ח'. בוא ניכנס. מהר, היה צלצול. בוא. היה צלצול. היה צלצול. כן, לפני 2 דקות היה צלצול. בוא. כן. ישר לכיתה תיכנס. לא היה צלצול. היה צלצול. בבקשה, תיכנס ישר לכיתה. שבע, אמא שלי נפטרה, שאירו אותנו קטנים, למה גודלים בלי אמא זה בעיה, שאין לך את החום, אין לך את האהבה, אין לך מי שיטפל בך, אין מי שיסתכל עליך. האבא היה בעבודה, אז היה לנו זמן לעשות את כל השטיות כשאנחנו לבד. בוקר טוב. איזה משחק היה של באר שבע? מה, בא, ובול חדרה 4-0. 4-0 קיבלה, אמרתי לה. שמו לה מכבי תל אביב, השפיטה אותה. זה היה ברור שחדרה זה היה גימיק כזה. אבל תשמע, היא צברה נקודות לפחות, שהיא לא... מה קרה לך? נכון. שהם חשבו שהם... הם היו חשבו שהם פסק חבטות, יעני, רק כולם ייקחו אותה ו... לא, לא. ידריסו אותה. אתה יודע מי המאמן שלהם? של הפול חדרה, ניסו. ניסו. הבן של אביטן, לא? זה לא אביטן שלום. אביטן אח שלו, כשהיה קצין. זה אבא שלו, אבא של שרון. של ניסו, כן. שלום אביטן? כן. זה לא של הקצין המפקד? לא, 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 לא. אח של ניסים? אח של שלום? הוא קצין במשטרה הוא? לא. אח של שלום אביטן הוא קצין? לא. אולי יהיה קצין הפעם. אז שלום היה יוצא עם רימונד? איזה רימונד? אז אמרת. ה-70 בירוחם הייתה יותר טובה מהיום מ-2018. הקולנוע היה עובד, העסקים היו עובדים, הכל היה עובד, פורח. היו מעדונים, היו הצגות, היו אנשים פשוטים, היו אנשים חמים, היו אנשים שמחוברים אליך, היו באים אליך, אתה הולך אליהם, היו כמו משפחה בירוחם.
וזה היום אין, נגמר, נעלם, כל זה נעלם. היית נוסע לפיגארו בדימונה לעשות פן? נכון, אמרתי להם את זה, שביום שישי הייתי נוסע לעשות פן אצל פיגארו, והייתי הולך אליו, עושה לי פן, עושה לי, מסדר לי את הכל, והייתי בא לסרט לטורקי ביום שישי, יום חמישי היה סרט הודי. איפה היה הסרט? היה קונוע, בירוחם, בתקופה שלי, כשהייתי סדרן. אני זוכרת שהייתי ילדה אפילו קטנה, עוד לא הכניסו אותי לקולנוע, וכל פעם בכניסה הייתי רואה אותך עומד שם בכניסה. כן, נכון. והיית להיט, כן. כאילו בולט, כן. עם היופי שלך, כן. עם הפן שלך, כן. מסודר כזה, נכון. מתוקתק. ואחרים, כל הזמן הייתי ככה מתוקתק, כל הזמן הייתי בשביל לבוא ולהיות בעבודה מסודר, נקי ומדוגמן. ככה אני הייתי וכל הזמן אני ממשיך להיות ככה. פה זה היה הקולנוע, פה אני עבדתי, בכניסה, הייתי בתור סדרן, פרסומאי, וגם מקרין את הסרטים. ופה עמדתי. פה היציאת, החירום של היציאה פה של האנשים, היוצאים, כשמסתיים הסרט, היינו פותחים את השערים, והיינו פותחים אותם, והיינו יוצאים, כולם היו יוצאים, אחר כך הייתי נועל את הדלתות ויוצא מהשער הראשי לכיוון הבית. פה היה גם המועדון, הדיסקוטק. פה היה הדיסקוטק, קוראים לו רזי, דיסקוטק רזי, שהייתי מבלה בו כל הזמן. כל השבוע היה פעיל, והיינו עובדים איתו, רצוב, עד אחד בלילה, שתיים בלילה, היינו מבלים פה בירוחם. אהבתי מאוד לרקוד, והיו מחכים לי שאני אגיע, והייתי נכנס לרחבה עם כל הפנסים, עם כל הצבעים שהיו שם, הממלורות, הייתי מרקיד, רוקד עם כולם. והיו נהנים, היו מחכים לי, מתי יגיע ויקטור למועדון, לדיסקוטק. תמיד אהבתי לרקוד, תמיד אהבתי לרקוד בדיסקוטק. הייתי רוקד את הריקודים הכי הטובים עד היום. גם היום כשאני הולך לרחבה ואני רוקד בזה אירועים, אומרים, אתה היית אלוף בריקודים כשהיית צעיר, היית רוקד טוב. לא הייתי סתם מרים ידיים. כאילו שאני הייתי מחובר למוזיקה. איך הכרתי את אשתי אליזה? רקדתי איתה, תוך כדי ריקוד. אני הייתי מוצחן בעיניי, והיא מוצחן בעיניי, ואז דיברנו. ואז בא אח שלה, משך אותה, ונגמר הערב, והלכתי. אחר כך כתבתי לה אז מכתבים, במכתב כתבתי לה. אז כתבתי לה לאליזה, לבעלת העיני המרוקות שלום רב. ככה, כתבתי לה שהיא את המכתב, אני לא יודע אם היא שמרה אותו. ואז אמרתי לה, לאליזה, לבעלת העיני המרוקות שלום רב, קבלית מכתבי המפתיע, אם תשאלי לשלומי הרי הוא טוב, חסר רק לראות את פניך היקרות. בין הלב שלך ללב שלי הוא מילימטר, למרחק הוא 500 קילומטר. למה הייתה רחוקה, הייתה גרה בנתניה. והלב היא כאילו קרובה אליי, אבל המרחק הוא הרחוק. את ירוחם אני אוהב, אני לא מוותר עליה. אני כבר גדלתי פה מגיל אפס, אז אני לא יכול היום לפתוח דף חדש וללכת לגור ממרכז הארץ, אז אני מעדיף להישאר פה ולהמשיך לחיות את החיים שלי עם כל האנשים הנחמדים והמקסימים בירוחם. אני מקבל סיפוק מזה כשאני עוזר למישהו. איש חביב ליישוב. כל ילד שהוא נכנס, אני מקבל אותו באהבה, ואם הוא כועס, אני בא, מסתכל עליו, למה אתה כועס, למה אתה לבד, למה אתה עצוב, בשביל לתת לו הרגשה שמישהו מסתכל עליו ומטפל בו. כל מה שהוא לא מקבל את זה בבית, אז אני נותן לו את הרגשה הטובה למסגרת הלימודים. להסביר לו
להסביר לילדים, לדעת איך להתמודד ולגעת להיות בדרך הטובה, ולא לעשות שטיות. גם בלי אמא בבית אפשר גם לשמור על עצמך. אמר ירדוף השיג אחרי כשלל, טבלה אמו, אריק חרבי תורשם וידי, נשפת בכל רוחך כסמו ים.